סליחה, אתה איש טוב, אתה יכול לתת לי כסף, אני כבר 3 שנים לא אכלתי. 3 שנים? כן. איך יכול? קח, לך. תודה רבה לך. שתזכה למצוות, אמן סלע, לחיים טובים, יהי רצון שיזכה לחיים ארוכים וטובים סלע. לך ברחמים בכל בני ביתך, בשם כוח וחודקו עליך, וכל השם זמן רחמים. אתה יכול לתת לי עוד 6,000 שקל? 6,000 שקל? תגיד לי, אתה השתגעת? לך מפה, עשה לי טובה. 4,000, טוב? אדוני, תלך מפה, בבקשה ממך. 3,000, בסדר? שום דבר, כלום, קינים, שום דבר. 2,000, בסדר? תלך ממני כבר. הצעה האחרונה שלי, 1,000 שקל. אדוני, אני נתתי לך מספיק, לך מפה. 500. שום? 200. כלום. 100. שום דבר. 20. כלום. 10. לא. 5. לא. שקל אחד. לא. שקל אחד. לא. אתה יכול לתת לי שקל אחד, בבקשה, תהיה בן אדם בריא. לך מפה. קח את זה ולך מפה. בסדר? לך מפה. וואלה, הדהמת אותי. תדע לך, אתה איש עסקים מדהים. תראה איך הורדת אותי מ6,000 שקל לשקל אחד. תנסה לספר לי במדויק איך למדת את הדבר הזה. אתה איש מאוד נחמד, אני מבקש ממך ללכת. תודה רבה. בסדר? מה קרה? אש! איך נהיה אש?